הוקמה על ידי לפני 25 שנה. הקבוצה מתעסקת ביזמות קלאסית, כמובן גם בהתחדשות עירונית. למעשה קבוצת רייקי היא אחת החברות הראשונות שהתעסקו בהתחדשות עירונית במדינת ישראל ככלל ובתל אביב בפרט. עשינו את התמ"א השלישית בתל אביב, ומאז כל כבר היסטוריה. היום יש לנו למעלה מ-8,000 יחידות בתכנון ובביצוע. בשנים האחרונות אנחנו יצאנו מתל אביב גם לפריפריה הקרובה כמו חולון, בת ים, רמת גן וכדומה, וגם לפריפריות קצת יותר רחוקות. יש לנו השנה פרויקט נתחיל אותו בירושלים, פרויקט של 300 יחידות דיור. בשלבים הבאים עוד פרויקטים של כמה אלפי יחידות דיור גם באזור הצפון. אנחנו מאוד מאמינים בפריפריה. קבוצת רייק ידועה בעיקר בזכות איכות הבנייה, המקצועיות שמלווה אותה לאורך כל הדרך. מי שקונה מאיתנו דירה, הוא יודע שהוא קונה דירת פרימיום, ואנחנו גם חושבים שזה המוצר הכי טוב שיש בשוק. בתחום ההתחדשות עירונית, חברה חייבת להיות חברה עם איתנות פיננסית, חברה עם הרבה מאוד ניסיון, חברה שעשתה לא מעט פרויקטים, אכלסה כבר דירות בדגש על תחום ההתחדשות עירונית. הכי חשוב בתחום ההתחדשות עירונית זאת חברה שמנהלת משא ומתן עם הדיירים, ובסופו של דבר עומדת בהתחייבויות שלה עקב בצד אגודל. קבוצת רייק ידועה כחברה שכל הפרויקטים שחתמנו עם דיירים הקמנו וביצענו, ואני חושב שזה חלק מהחוזקות שלנו. בתוך כל הרגעים המורכבים האלה, שאנחנו עוברים הרבה פעמים ממש רכבת הרים, עולים, יורדים, מרוצים, לא מרוצים, הרגעים הבטוחים שהם רגעי נחת מבחינתי, זה הרגעים שבו אנחנו מאכלסים את הדירות, שמגיעים בעלי הזכויות, נכנסים לדירות החדשות שלהם, ובעצם מבינים שכל התהליך הזה שעברנו, והשנים, והקשיים, והעליות והמורדות, היו שווים את הרגע הזה. טיפ שאני יכול לתת לדיירים זה להתקשר עם חברה שיש לה ניסיון בתחום, שעשתה כבר את כל התהליכים האלה, מההתחלה ועד הסוף, ולא פעם אחת ולא פעמיים, אלא הרבה פעמים. לבדוק את האיתנות פיננסית, לבדוק את היכולות של החברה, לקחת את הפרויקט ולהוציא אותה לפועל.